פרפקציוניזם היא תכונה שיש לה משמעות חיובית בדרך כלל. על פרפקציוניסטים אפשר לסמוך, ואולי מסתבר שתכונה זו נראית כה חיובית קשורה ליותר ויותר הפרעות נפשיות. על פרפקציוניזם אני אשוחח עם פרופסור גידי רובינשטיין, פסיכותרפיסט ויועץ אקדמי בבית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית נתניה. ערב טוב גידי וברוך הבא לאסקים המומחים. ערב טוב שרון. גידי, מאמר שכתבת מדבר על שני סוגים של פרפקציוניזם. האחד, אתה מכנה אותו סטגלני, כלומר לא נרכש, והשני פתולוגי. מה ההבדל בין שני הסוגים האלה? עד למידה מסוימת, פרפקציוניזם בהחלט משרת אותנו, משרת את המטרה. ובמקצועות מסוימים הוא אפילו מבורך. אני משוכנע שנניח אם ניקח קשרים בין ציון בפסיכומטרי או כל מדד לימודים אחר, נמצא קשרים די גבוהים בין פרפקציוניזם והישגים. אבל כאשר הפרפקציוניזם מוגזם, כמו כל דבר אחר כשהוא מוגזם, ההשפעה שלו במקום לדחוף לעשייה טובה, מושלמת, עלולה לעורר אפילו באופן פרדוקסלי דחיינות. כי אם אני מתייחס לעבודה סמינריונית או לעבודת MA או אפילו לדוקטורט או אפילו לניקוי הבית כאילו זה היה מפעל חיים, אז או שהפינה שם בקצה תהיה צריכה להיות מבריקה וכל פינה בבית, ואם זאת הגישה יש הרבה יותר מעצורים להתחיל לנקות את הבית, או שהבית פשוט תישאר מבולגן. לדעתך, אנשים יכולים לדעת על עצמם שהם לוקים בפרפקציוניזם מוגזם? הם יכולים להבחן את עצמם? בואי ניקח לדוגמה בחורה שצריכה לכתוב עבודה סמינריונית, אפילו תרגיל, וחשוב לה שהעבודה גם תראה טוב מבחינה אסתטית, ולכן היא עובדת שעות על מסמך וורד, מסדרת את השוליים, מסדרת את הפונט, וכשהיא צריכה להגיע לכתיבת העבודה עצמה, היא כבר מוטשת, לא נשארו לה כוחות, ולפעמים היא תדחה את הגשת העבודה עוד ועוד ועוד. כנה לגבי מבצעים מסובכים יותר, בייחוד מבצעים שמטבע עשייתם חייבים הקפדה על פרטים, כן? מישהו שעוסק במחקר יהיה כל כך עסוק בפרטים הקטנים ולפעמים הצורניים יותר ופחות התוכניים, שעד שהוא יגיע לתוכן כבר הוא יהיה מוטש ולא יישאר לו מספיק כוחות לתוכן עצמו. וזה הפרפקציוניזם הפתולוגי. הפתולוגי. אנחנו כבר מבינים מה זה פרפקציוניזם, אבל מעניין אותי גם לדעת האם יש תופעות לוואי שנולדות עקב התנהגות פרפקציוניסטית, ואם יש כאלו אני אשמח ש... תציג בפנינו כמה. תראה, אנחנו יודעים שיותר ויותר הפרעות נפשיות בעשורים האחרונים של המחקר בפסיכולוגיה, יותר ויותר הפרעות נפשיות קשורות
לפרפקציוניזם, ופרפקציוניזם אפילו מנבא הפרעות נפשיות מסוימות. המחקר התחיל במה שנראה מאוד קשיר לפרפקציוניזם, וזה אנורקסיה, כאשר ברור שבתוך ההפרעה התבועה הנטייה, השאיפה לשלמות, לגוף מושלם, שבעיני האנורקטית הוא גוף רזה מאוד, אבל ויש תופעות שהן עולות בקנה אחד עם פרפקציוניזם, והקשר הוא יותר מובן מאליו, למשל בהפרעה כפייתית ב-OCD, אפשר לומר שהיא בעצם הקצנה של פרפקציוניזם. אבל המחקרים מראים שפרפקציוניזם קשור גם להפרעות שבאופן אינטואיטיבי לאו דווקא היינו מנבאים שיהיו קשורות, עד כדי הפרעות קשות כמו פסיכוזות שונות. אני מרגישה שבעידן הזה שאנחנו חיים בו, שמכוון אותך לאובר מקצועיות, לאובר דיוק, זאת אומרת, אתה חייב להיות ספץ ומדויק בכל מה שאתה עושה, אחרת אתה לא תהיה, לא תצליח, אז באמת צריך גם לטפל בפרפקציוניזם ולהגביר את המודעות כדי למנוע הפרעה בהתנהלות היומיומית ולא לצאת מפרופורציות. פרופסור גידי רובינשטיין, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה לך.